ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, למחר יהיה האות הזה, ויעש אדוני כן, ויבוא ערוב כבד בית רפאו ובית עבדיו, ובכל ארץ מצרים תשחט הארץ מפני הערוב, ויקרא פרעו אל משה ולהרון, ויאמר לכו זבחו לאלוהיכם בארץ, ויאמר משה לא נכון לעשות כן, כי תועבת מצרים נזבח לאדוני אלוהינו, הן נזבח את תועבת מצרים לעיניהם, ולא יסכלונו דרך שלושת ימים נלך במדבר, וזבחנו לאדוני אלוהינו, כאשר יאמר אלינו, ויאמר פרעה, אנוכי אשלח אתכם, וזבחתם לאדוני אלוהיכם במדבר, רק הרחק לא תרחיקו ללכת, העתירו בעדי, ויאמר משה, הנה אנוכי יוצא מעמך, והעתרתי אל אדוני, ושר הערוב מפרעו, מעבדיו ומעמו מחר, רק על יוסף פרעו התל לבלתי, שלח את העם לזבוח לאדוני, ויצא משה מעם פרעו, ויעתר אל אדוני, ויעש אדוני כדבר משה, ויעשר הערוב מפרעו, מעבדיו ומעמו, לא נשאר אחד, ויכבד פרעו את ליבו גם בפעם הזאת, ולא שילח את העם. ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעו, ודיברת אליו, כה אמר אדוני, אלוהי העברים, שלח את עמי ועבדוני, כי אם מאין אתה לשליח, ועודך מחזיק בם, הנה יד אדוני, הויה במקנך, אשר בשדה, בסוסים בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד, והפלא אדוני בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים, ולא ימות מכל לבני ישראל דבר, וישם אדוני מועד למור, מחר יעשה אדוני הדבר הזה בארץ, ויעש אדוני את הדבר הזה ממחרת, וימות כל מקנה מצרים, וממקנה בני ישראל לא מת אחד, וישלח פרעו, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד, ויכבד לב פרעו, ולא שילח את העם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, קחו לכם מלוא חופניכם פיח כבשן, וזרקו משה השמיימה לעיני פרעו, והיה לאבק על כל ארץ מצרים, והיה על האדם ועל הבהמה לשחין פורח אבעבועות בכל ארץ מצרים, ויקחו את פיח הכבשן, ויעמדו לפני פרעו, ויזרוק אותו משה השמיימה, ויהי שחין אבעבועות פורח באדם ובבהמה, ולא יאכלו החרטומים לעמוד לפני משה מפני השחין, כי היה השחין
בחרטומים ופהול מצרים, ויחזק אדוני את לב פעו ולא שמע עליהם, כאשר דיבר אדוני אל משה, ויאמר אדוני אל משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פעו, ואמרת אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, שלח את עמי ועבדוני, כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי אל ליבך ובעבדך ובעמך, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ, כי עתה שלחתי את ידי ואחותך ואת עמך בדבר, ותיכחד מן הארץ, ואולם בעבור זאת העמדתיך בעבור אראותיך את כוחי, ולמען ספר שמי בכל הארץ.